יום אחרי הכל לומר שלום ובינתיים על המסך נופלו 72 בתולות מהשמיים החוץ הוא שולגת אבל בבית שקט מוכן עבור כיסא עקום ותגיד הפכת כמה שאני אוהב אותה כמה שאני אוהב אותה כמה שאני אוהב אותה כמה שאני אוהב אותה בסוף היום על הספה מלהוריד את הנעליים והמסך שמעבר עובדים עלינו בעיניים בחוץ שוחת ארץ ואת לא ממהרת בסוף של יום בפייסבוק